בוקר טוב אנשים, אנחנו פה מחכים לבגדים. לא קיבלנו בגדים עדיין. הבחור הבטיח שיהיה לנו בגדים. כולנו מחכים א' כל לבגדים, ב' כל לארוחת בוקר. ארוחת בוקר, הנה. רבע ארוחת בוקר. מחכים לארוחת בוקר, ובלי בגדים לא יוצאים, קיצור. כבר עכשיו קר, ואנחנו אפילו לא הגענו לשם. אוקיי, אנחנו פה כמעט מוכנים. אנחנו, זה יש עושה לנו פלשבקים לאיסלנד, לא? וואי, רק תראה איך אני נראית. אנחנו עם כפפות, יש לה פה שתי מכנסיים, יש לה פה משקפיים, יש לה פה הכל. אנחנו מוכנים לצאת, יש לנו פה את המעילים. אנחנו מוכנים לצאת החוצה. אנחנו בדרך להרגעה שלך, קטננדו, קטננדו, קטננדו. מתרגש מהמסע? מה, לא אמרת שאתה הולך לישון? אני בדרך, אני בדרך. הגענו להתחלה של המסלול, יש לנו פה אזור שאנחנו יכולים להזכיר כל מיני דברים. מקלות, נזכרנו את מגוון המקלות, מה? מי שכאן זכתה בכל הקופה, בפנס, הדר שיחקה אותה. אני הולכת איתך בלילה כאילו. הגענו לנקודת התצפית, תראה איזה נוף. תראה איזה נוף משוגע. מה, זה של חומוס צ'ילה? אתה מדבר עכשיו. אוקיי, אנחנו מתחילים את הטיול. יאללה, אתם מוכנים שמה? לי, את מוכנה? איזה אדיר, איזה, תקשיבי, הסמיכה הזאת? תקשיבי, זה הדבר הכי נדיר שיכולתי לקחת. עם המקל. הולכים עם הכל, הם כבר התחילו מקדימה. שש שעות עד לפסגה. הבעיה עם הטייט הזה שפתאום בא לו להסתובב. אנחנו הולכים פה בשביל. איזה נוף תוך כדי ההליכה. משוגע. מה את אומרת עד עכשיו, לי? תראו. איזה משוגע. הנה הנקודה הראשונה שנעצור. אחרי לא הרבה, 20 דקות הליכה, שטויית. עד עכשיו, מצב טוב. טוב, אנחנו כבר בזמן העלייה. יש פה מלא מדרגות, לא יודע אם אתם תראו. הם כבר התקדמו, אני ולי, באמצע יש מאחרינו עוד קבוצה. מצב עכשיו. מה נגיד, 9 נגיד עכשיו? תראו? אוה, תנקס מן. אוקיי, הוא הולך לעשות את המקל שלנו אוחד יותר, שיהיה יותר קל ללכת איתו. אוקיי, אנחנו בנקודה לצירה. Where we are? We are in here? Okay. That second. We know where we are. We are in here. Okay. We are in here. Okay. We are in here. Okay. We are איך היה לך עד עכשיו? תלם אותי להראות שלך. וואלו, בנזון. איך? מה? בוא נה, אתם יש לכם חטיפים לכל הדרך, אה? אוקיי, אנחנו פה עם לי... וואה, אני חייבתי להגיד אנחנו. אנחנו פה לבד, יש מאחורינו אנשים מלפנינו. אנחנו בקצב שלנו. אני מזיע כמו משוגע. אני אומר, וואה, אני מרגיש די טוב עכשיו. 8, 9. דרגת קושי. לא יודע, 6. בלבלתם עם המספרים? אמרתי לגבו. הנה, אני מזיע בצורה משוגעת. יש לנו כמעט 10 ליטר. יש עליית תלולה. אנחנו כבר שעתיים בטיפוס פה. נתקן בהמשך. כי אנחנו בדרגת קושי עכשיו, נראה לי 8 עם העלייה הזאת. לי מתקשה. שמתי מוזיקה בפלאפון. אנחנו פה כרגיל, שנינו. ממשיכים להר, כאילו יש בהמשך כמובן, מן הסתם. אני פולט עדים. מי אוסף את העלים בדרך? נקודת עצירה. 6? לא יודע כבר. הפסקתי לספור. לי, איך המרגש? אבל היא לא מסתכלת לצד הנכון, כי בצד ההפוך... תראו מה זה. איזה נוף.
איזה נוף משוגע. ואיך את מרגישה? אחלה, אני רוצה לגוז. קשוח הייתה עלייה הזאת, קשוחה. בסדר, קשוחה. 8? הייתי נותן 8. לא סיימנו עדיין, אנחנו פשוט עומדים. שנייה שותים, אוכלים איזה אגוז, נמשיך. קופי נטורל, אין טי, שוקולד נטורל. טי, איך הפרטי? רגע, לא, לא, אני בעד את הפוז, הוא הדליק אותי על הדבר. באנו בוריתו, חימנו אותם על האש שם. אורש שווית וירקות, איך זה לי? מה, אני נועל בעס. חם? שונים. שוקו. אין דבר יותר טוב אם יש לשלוט שוקו עכשיו. מה את שותה? טי. זה טעים אבל. שוקו אבל מתוק בטירוף, אה? אתה לא מרגיש אותו? אני עם קפה. איזה כיף שאני אהיה שם. אתה שותה שוקו? אני שותה שוקו. איך, הוא לא מתוק? מתוק בטירוף. תביא לי את השוקו שלך. מתוק בטירוף. טוב, העצירה כל כך מאורגנת, אפילו יש לנו פה שירותים. ומקלחת, תראו את השירותים. איזה מוש. מקלחת. Say no more. אין פה מים אבל. זהו. הפרידו אותנו לקבוצה האיטית יותר, למרות שאתם המהירים, תכלס. הכל פה שקר. היא הכי איטית, לא, כמעט. את המאספת. בוגרת. שתי המקלות אבל. איזה נו. אנחנו בדרך. Leader. He's the leader. נקודת עצירה מספר 7. 5. איזה 5, עצרנו אולי 20 פעם. איך קוראים למה המדריך שלנו? אדי. בואינו, אדי. הגענו לנוף הזה, אנחנו כבר נפרדנו לשני קבוצות. קבוצה אירופאית, אוסטרלים, הם היו מהירים יותר, הקבוצה הישראלית, אנחנו נשארנו קצת מאחור. לא נספיק לראות את השקיעה, אבל... היי, תראו מה זה. טוב, בקבוצה הזאת של הישראלים, אני ולי בין הראשונים, כולם יושבים שם. הנה, אני לא יודע אם נמאס לכם לראות את זה. תראו איזה נוף. תכף השקיעה כבר התחילה, אני מקווה שנוכל לעלות מספיק גבוה. לי, ואמוס, ואמוס, סלווסה, סלווסה גרלן בניו, בניו, בניו גרדרי. אנחנו בעצירה מספר. רגע, אני חייבת להבין. איזה מספר? יש לנו עוד עלייה? לפחות 22 נראה לי. וואו! מה זה, מכנס צבאי? אתה אמיתי? כן. וואו, איזה תמונה. אבירם? איזה שקיעה. אני לא זוכרת איפה אפשר לצלם. איך קוראים לה? תיקל? זה הר התיקל? וזה סן פדרו? דוס? אני לא יודע, משהו כזה. סתם, נראה, אם אפשר... משוגע פה. משוגע פה. אנחנו פה עם אדי ולי. כולם פה. החשיך, מתחיל להחשיך פה. אנחנו איטיים מאוד. את האמת, אנחנו ממש איטיים. זה היה מקודם גם. אם אנחנו רוצים אחרי השאלה, זה יהיה חדות אולי שאירים. זה, אנחנו מול הרגש. הנה הכלב שעלה איתנו את כל הדרך. מכינים פסטה. הנה לי שם, אתם יכולים לראות אותה. פסטה, אחרי זה נכין תה ושוקו חם. פששש, תענוג. טוב, קיצור, אנחנו בדיוק אוכלים. תראו מה אנחנו אוכלים. פסטה ובוריטו. פסטה ובוריטו, אתם רואים את זה? מה זה טעים? מה זה בא בטוב עכשיו? אש, לי, איך האוכל? לי. שאלה לטוב לכולם, נפגש מחר, עולים לפסגה וחוזרים. כנראה נתמוטט, נלך לישון. יאללה, טוב, יאללה ביי.